אז בואו נצלול ישר פנימה לסיפור של חברה בשם אוקלו. יש לה רעיון די מהפכני אפשר לומר. הם רוצים לבנות כורים גרעיניים קטנטנים שידלקו את העתיד שלנו. נשמע מסקרן? בואו נתחיל. טוב, אז נתחיל עם שאלה שהיא אולי אחת הגדולות בעולם הטק כרגע. מהפכת ה-AI, כל הדאטה סנטרס האלה, הם פשוט זוללים חשמל בכמויות מטורפות. מאיפה תבוא כל האנרגיה הזאת? והאם יכול להיות שהפתרון יגיע דווקא ממשהו קטן, מרוכז, אבל סופר עוצמתי? זו בדיוק הנישה שאליה אוקלו נכנסת. אז מי זו אוקלו בכלל? אוקיי, אז מדובר בחברה אמריקאית שמשחקת בחזית של הטכנולוגיה הגרעינית. הם מפתחים משהו שנקרא כורים מהירים, קטנים, מתקדמים, שאמורים לתת לנו אנרגיה נקייה ואמינה. אבל, וזה הקטע הכי מדהים פה, הם רוצים להשתמש בדלק גרעיני ממוחזר, כלומר, לקחת פסולת ולהפוך אותה לדלק. זה משנה את כל התמונה. בלב כל הסיפור הזה עומד מוצר הדגל שלהם, האורורה פאוורהאוס. זה השם של הקור הקטן הזה. וכשאומרים קטן, הכוונה היא שהוא מתוכנן לייצר בין 15 ל-50 מגוואט. תכף נבין מה זה אומר בדיוק. אוקיי, אז כדי להבין כמה זה שונה, בואו נשים את זה רגע בקונטקסט. תחשבו על תחלת כוח גרעינית רגילה, מהסוג שאנחנו מכירים. מפלצות בטון ענקיות שמספקות חשמל לעיר שלמה. מדברים פה על ג'יגוואטים. מה שאוקלו מציעה זה משהו אחר לגמרי. זה כמו סוללה גרעינית. במקום להפעיל עיר שלמה, היא מיועדת להפעיל מתקן אחד גדול, דאטה סנטר, קמפוס, מפעל מרוחק. זה פתרון נקודתי, לא לרשת החשמל כולה. אז בואו נדבר על הפוטנציאל. מה ההבטחה הגדולה פה? למה כל כך הרבה אנשים מתרגשים מהטכנולוגיה הזאת, ואיך היא בעצם יכולה לשנות את כל מה שאנחנו יודעים על אנרגיה? ההבטחה הזאת נשענת על 3 רגליים עיקריות. הראשונה די ברורה, אנרגיה נקייה, הרבה יותר מדלקים מזהמים. השנייה, וזה קריטי לעולם ה-AI, זה חשמל יציב, 24/7, בלי הפסקות, בלי תנודות. בדיוק מה שדאטה סנטר צריך כדי לעבוד. אבל הרגל השלישית היא באמת הג'וקר פה. היכולת להשתמש בדלק גרעיני ממוחזר. זה הופך בעיה אקולוגית אדירה לחלק מהפתרון. זה פשוט גאוני. טוב, עד עכשיו הכל נשמע ורוד ומבטיח. אבל אתם יודעים איך זה עובד. עם הבטחות כאלה גדולות באים גם סיכונים לא פחות גדולים. אז בואו נוריד רגע את הרגליים לקרקע ונדבר על המציאות הקשה, על המכשולים שאפל לא צריכה לעבור. החזון, אין ספק, הוא פורץ דרך. לשנות לגמרי את שוק האנרגיה. אבל מאחורי כל חזון גדול, מסתתרת מציאות כלכלית. והמציאות הזאת נכון להיום מסתכמת במספר 1, 0. 0 הכנסות משמעותיות. צריך להבין, זו חברה בשלב הפיתוח, מה שאומר שהיא שורפת כסף, לא מייצרת אותו. והסיכון הוא בהתאם. אז איפה בדיוק הסיכונים האלה? אפשר לחלק אותם ל3 תחומים עיקריים. הראשון, ואולי הכי גדול, זה המבוך הרגולטורי. לקבל אישור לבנות קור גרעיני, ועוד קור מסוג חדש, זה תהליך ארוך, מורכב, ויכול לקחת שנים. השני, כמובן, הוא הלחץ הפיננסי. צריך כמויות אדירות של כסף, רק כדי לפתח ולבנות, וכל זה בלי שקל של הכנסה. והשלישי, הוא האתגר הטכנולוגי עצמו. להנדס קור כזה, שיהיה בטוח, יעיל, ויעבוד לאורך זמן, זה אתגר הנדסי עצום. וכדי להבין כמה האתגר הרגולטורי הזה אמיתי, צריך רק להסתכל על מה שקרה להם. בקשת הרישיון הראשונה שאוקלו הגישה, נדחתה. הרגולטור אמר שחסר מידע. עכשיו זה לא סוף פסוק, הם עובדים על להגיש אותה מחדש, אבל זה לגמרי מראה כמה הדרך הזאת קשה ומלאת מאמורות. אוקיי, אז למרות הקשיים, הם לא עוצרים. מה התוכנית שלהם מכאן והלאה? בואו נראה את מפת הדרכים שהם סרטטו לעצמם. אז ככה זה נראה. בעבר הייתה הגשת הרישיון הראשונית שדיברנו עליה. ממש עכשיו, בהווה, הם עובדים בשני מסלולים במקביל. מצד אחד, מתקנים את בקשת הרישיון, ומצד שני, וזה חשוב לא פחות, הם בונים שותפויות אסטרטגיות עם חברות גדולות כמו סוויץ' שמפעילה דאטה סנטרס, והמטרה הגדולה, היעד הסופי, להפעיל את הקור הראשון שלהם אי שם בסביבות 2027. אז אם נסכם את כל מה שראינו עד עכשיו, מצד אחד הבטחה אדירה, מצד שני סיכון עצום, מה זה אומר בשורה התחתונה? כלומר, איזה סוג של משקיע בכלל יכול לשקול להיכנס לסיפור כזה? טוב, הפרופיל פה הוא די ספציפי. קודם כל צריך סבלנות מאוד, אבל מאוד גבוהה לסיכון. צריך להרגיש בנוח עם הרעיון שהכל יכול ללכת לאיבוד.
דבר שני, צריך המון סבלנות. זה לא סיפור של שנה, שנתיים, ולבסוף צריך להיות מאמין. מאמין גדול בטכנולוגיה, מאמין שהעתיד של הבינה המלאכותית ושל הדאטה סנטרס תלוי בפתרונות כאלה. אז אם הסיפור הזה מעניין ואתם רוצים לעקוב, הנה 4 דברים שחייבים לשים עליהם עין. 1. כל פיפס שיוצא מהרגולטור, ה-NRC, כל עדכון לגבי הרישיון הוא קריטי. 2. שותפויות והסכמים. האם הם חותמים על חוזים אמיתיים למחירת חשמל? 3. המצב הפיננסי. כמה כסף נשאר בקופה? האם הם מגייסים עוד? ו4. כמובן לוח הזמנים. האם 2027 עדיין נראית ריאלית? ובסופו של יום, אנחנו נשארים עם השאלה הגדולה שמרחפת מעל כל הסיפור הזה. האם אנחנו מסתכלים פה על תוכנית אב שתשנה את עתיד האנרגיה שלנו, או שזה פשוט אימור הייטק מבריק, אבל גם מסוכן בטירוף? ובכן, התשובה לשאלה הזאת היא עדיין לא נכתבה. היא נכתבת ממש עכשיו. תודה רבה שהייתם איתנו.